שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פיתה טורקית. המצרכים הם 6.5 כוסות קמח מנופה, 1.5 כוס מים, 1.5 כוס חלב, כף שמרים, כף סוכר, כפית מלח, 50 גרם חמאה, כוסברה או פטרוזיליה קצוצה וזעתר. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה את החלב ואת המים במיקרוגל ב-30 שניות כל פעם עד שהמים והחלב חמים. אני שמה בקערה את המים, את החלב, את השמרים והסוכר ומערבבת היטב. אני מוסיפה את כל הקמח לקערה. ואת המלח. מערבבת מעט ולשה עד לבצק אחיד. שימו לב, הבצק כמעט לא דביק. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה כמה דקות. מאוד חשוב לעבד את הבצק. אני משמנת קערה. אני מניחה את הבצק בתוך הקערה. מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. הבצק תפח. מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק ולשה מעט.
אני חותכת את הבצק ל10 חלקים שווים. מכל חלק אני יוצרת כדור. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה ומניחה את הכדורים. מכסה את הכדורים במגבת או בניילון. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה כדור ולשה לצורת פיתה. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית נמוכה. מחממת מעט את המחבת ומניחה את הבצק. אני מטגנת עד שאני רואה בועות מלמעלה. הופכת לצד השני ומטגנת עד שהבצק מזהיב מעט מלמטה. והופכת לצד השני. שימו לב, אני הופכת מדי פעם כדי שהבצק לא יישרף. הבצק הזהיב מלמטה, אני הופכת לצד השני. שימו לב איך הפיתה תופחת. אני מוציאה לצלחת ומכסה במגבת. אני לשה כל כדור בנפרד, ולא את כולם ביחד. שימו לב איך הבצק הזיב מלמטה. אני הופכת לצד השני. וככה אני ממשיכה להכין 10 פיתות. שימו לב לפיתה הרכה. אני ממיסה את החמאה במיקרוגל למשך דקה. מערבבת מעט ומחלקת לשני קערות. בקערה אחת אני שמה כוסברה או פטרוזיליה ומערבבת ומורחת על הפיתה. בקערה השנייה אני שמה מעט זעתר ומערבבת ומורחת על הפיתה.
אתם יכולים למרוח מה שאתם אוהבים. אפשר גם למלות את הפיתה. פיתות כל כך רכות וטעימות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.